למעשה החוסכים מעבירים מזומנים למשקיעים, המשקיעים מעבירים התחייבויות מסוגים שונים להשיב את הכסף לחוסכים. אז התהליך הזה קראנו לו תהליך הנפקה והוא מתרחש בשוק הראשוני. בואו נראה איזה סוגי התחייבויות המשקיעים יכולים לתת לחוסכים. אז ההתחייבות הראשונה זה למעשה התחייבות להשיב את הקרן בתוספת ריבית. אז מה זה התחייבות להשיב את הקרן בתוספת ריבית? זה למעשה סוג של הלוואה. אז המשקיעים יכולים לקחת מהחוסכים הלוואה ולהשיב להם את ההלוואה במועדים קבועים וידועים מראש. תנאי ההלוואה, הכל נערך במסמך משפטי. למסמך המשפטי הזה קוראים איגרת חוב. אז מה זה איגרת חוב? איגרת חוב זה למעשה מסמך משפטי שמפרט את תנאי ההלוואה. אז החוסכים יכולים לתת הלוואות למשקיעים, המשקיעים מתחייבים להשיב את ההלוואות לחוסכים במועדים קבועים וידועים מראש. למעשה המשקיעים מנפיקים איגרות חוב, הם מנפיקים התחייבות להשיב את הכסף, לזה קוראים למעשה אג"ח. והאפשרות השנייה לגיוס כסף זה באמצעות מתן שותפות בעסקים. המשקיעים באים לחוסכים ואומרים להם, בואו תהיו שותפים שלנו בחברות, תהיו בעלים איתנו בחברות בהתאם לסכומי ההשקעה שאתם משקיעים. אז איך היום מקבלים בעלות על חברה מסוימת? באמצעות שותפות במניות, באמצעות קבלת מניות. כי מה זה מניה? מניה מקנה בעלות על חברה, בהתאם למספר המניות שיש לחברה, בהתאם לאחוז. אז המשקיעים יכולים להציע לחוסכים להיות שותפים שלהם. אז שותפות בבעלות על חברה באחוזים מסוימים בהתאם לסכום ההשקעה, זו הנפקת מניות. אז המשקיעים יכולים באמצעות שני סוגים של התחייבויות לתת לחוסכים זכויות מסוימות בתמורה לכסף שהם מקבלים, ואז אנחנו רואים שלמעשה ההתחייבות הזו להשיב את הכסף יכולה להיעשות או באמצעות איגרות חוב, אג"ח, או באמצעות מניות. אז מתי המשקיעים מנפיקים אג"ח או מניות? כאשר הם מקבלים כספים מהחוסכים. מה זו אג"ח? מה זו איגרת חוב? זה התחייבות להשיב את ההלוואה. מה זה מניה? זה שותפות בבעלות על החברה. מה מקנה מניה? מניה מקנה זכות להשתתף ברווחים של החברה. כלומר, כשמחלקים את הרווחים של החברה, אז מי שיש לו מניה, הוא מקבל חלק מהרווחים, בהתאם לזכויות של המניות שיש לו. לחלוקת רווחים קוראים דיבידנד. אז בעלי המניות זכאים לדיבידנדים, בעלי איגרות החוב, מי שמחזיק איגרות חוב, מי שנתן הלוואה, זכאי לקבל ריבית. אז זאת התמורה למעשה שהחוסכים מקבלים בגין העמדת ההלוואות או שותפות בעסקים למשקיעים. מה המשקיעים מקבלים? המשקיעים מקבלים כסף מזומן שהם יכולים באמצעותו ודרכו להגדיל את העסקים שלהם. הם יכולים עם הכסף הזה להעסיק יותר עובדים ולהביא לצמיחה כלכלית של המשק. אז לכן שוק ההון הוא חשוב מאוד בהיבט הזה, שהוא מאפשר לעסקים להתפתח, הוא מאפשר לעסקים לקבל כספים מכל מיני מקורות, גם מהנפקת מניות, גם מהנפקה של אג"ח. עם הכסף הזה לתעל אותו לטובת תהליכי צמיחה, ואז ככל ששוק ההון יעיל יותר, הצמיחה הכלכלית היא ברוכה יותר, היא טובה יותר, היא מתקדמת מהר יותר, בלי הרבה מעצורים.